הזה, הלב שוטט, חתוך ומגהק, כמו גוש של חרה מהביל, צפים גורים, טסים במחנקים, רק לטף אותי, לטף אותי, לטף עוד רגע, לווה אותי, לווה אותי, רק עד העמוד, רק עד העמוד הזה, ועוד קצת, עד הבא, חבק אותי, חבק אותי, חזק אותי, חבק, לא, אל תיכנס בפנים, זה פחד אלוהי, לא, אל תיכנס, בוא מהר, לפני ש...